חיפה בירוק, הפועל פתח תקווה בלבן. חיפה תוקפת שמאלה, השער הראשון בדקה ה-19. קופל מסר את הכדור ליניב קטן ורץ לקבל חזרה. כדור מגיע אליו, בועט מהאוויר וזה נכנס. 1-0 למכבי חיפה, אופיר קופל מעל אייל אברמוב. חיפה ממשיכה לתקוף, הכדור אצל חרזי, שולח אותו שמאלה לקייסי, מצליח לעבור את קוזשווילי למרכז, טיל וזה בפנים. יופי של שער, אריק בנאדו בדקה ה-32, בנאדו מהאוויר בעמידה אל הרשת. שער יוצא מן הכלל. אנחנו בפתיחת המחצית השנייה, ז'אנו שלח טוב מאוד את קטן למרכז, מגיע בז'צ'ק פעם אחת, פעם שנייה וזה בפנים. 3-0 למכבי חיפה בדקה 46, בז'צ'ק פעם ראשונה אצל השוער, פעם שנייה ברשת, וחיפה רוצה עוד אחד. אנחנו לקראת סיום המשחק הזה. יוסי בניון, יוסי בניון, יוסי בניון, 4-0, יופי של שער. דקה לסיום המשחק הזה, בניון עושה את זה יפה מאוד וסוגר את המשחק הזה על 4-0.